טוב חברים, זאת הפרינססה שלנו. אני יודעת שאין כמו ראות עיניים, אז אני אראה לכם את הקרוון שלנו קצת מבפנים, מבחוץ. תראו איפה אנחנו. כמה הטבע שלנו יפה, כמה מדהים הים שלנו. בואו ניכנס ונראה מה אנחנו נותנים בפרינססה. כמו שאתם רואים, יש לכם פה שולחן עגול שכולנו יושבים ומסתכלים ומדברים אחד עם השני, שזה מאוד מחבר בחופשות. יש לנו את השולחן הקטן עם אפרה חמודה, מקרר רזרבה שאנחנו נותנים לאנשים שאוהבים להמיס את המקרר שלהם. בואו ניכנס לקרוון. זה הקרוון שלנו. זאת המיטה הזוגית. מיטה גדולה, מפנקת. יש לנו פה פלזמה שמסתובבת 360 מעלות גם לצד השני. שולחן. המיטה הזאת הופכת למיטה זוגית, מיטה זוגית גדולה. זה המטבחון שלנו. מטבח חמוד, מפנק, יש לנו את כל מה שאנחנו צריכים פה. כמה שפחות להביא מהבית, כמה שיותר הפרינססה מפנקת. מכונת קפה, אספרסו. יש לנו פה גז, 3 קירות. כיף, כיף, כיף. נעבור למקרר. יש לנו מקרר גדול, זה המקרר שלנו. זה המקפיא. אתם רואים, יש מלא מגירות, עובד ספץ. ופה יש לנו את המיטות של הילדים. אתם רואים מיטה אחת למעלה, מיטה למטה, והמיטה האמצעית מקופלת. אני אראה לכם איך זה נראה כשהמיטה האמצעית פתוחה. 1, 2, 3. יש מלא מקומות אחסון. ארון גדול. כל הקרוון מלא ארונות. יש לכם עוד קריות.